תפילת הכלי העולמי. תודה לך, בורא עולם, על כל מה שעשית עבורנו, כי הכל בא ממך. אנא, הלבש אותנו בתכונת ההשפעה שלך, ותכסה את מעשי הפירוד הקטנים שלנו באהבה. אל תאפשר לפחד שלנו לצנן את האהבה הזו אליך או זה לזה. תן לה לגדול כדי שנוכל לחוש את ליבו של החבר ולמלא אותו באור האהבה. אפשר לחברים ולכל האנושות להרגיש שמחה מהאור הזה שאתה נותן בחופשיות. הווה אותנו לחיבור כזה שיחסה את העולם באהבה, כדי להביא לך נחת.